הגמרא מסכת מנחות אומרת, דף מ"א, אומרת הגמרא, שרב קטינה פגש את אליהו הנביא, ואמר לו, תגיד לי, מה קורה עם מצוות ציצית בשמיים? מה העונש שלה? אמר לו, תדע לך, מצוות ציצית, מי שלא מקיים, בזמן שהעולם שקט, עוזבים אותו. אבל בעידנה דרתחה, חס ושלום, בשעה שיש כעס בעולם, עידן רתחה, בזמן של כעס, שיש כעס בשמיים, כתוב שמה, ממי מתחילים? מאלה שמבטלים מצוות ציצית. כך כתוב בגמרא מסכת מנחות דף מ"א. כך אומר אליהו הנביא לרב קטינה, השם יצילנו. לכן רבותיי, עוד כל אחד ואחד יבדוק בעצמו, אנחנו רק אומרים רעיונות, אדם יבדוק בעצמו, זה מה שחז"ל אמרו גם כן, להשתדל בדבר הזה של לבישת ציצית, ציצית, עכשיו גם יותר קל, עכשיו נהיה מתחיל החורף, יותר קל, אין תירוצים, חם לי, לא חם לי, אדם מתאמץ על מצוות ציצית רבותיי, מצווה קלה שבקלו ציצית, אדם לא מרגיש את זה בכלל, תחת הבגדים, לא רואה את זה, לא כלום, והקדוש ברוך הוא נותן לו שכר גדול, כבר אמרנו כמה פעמים הגמרא שם במנחות אומרת, שכל רגע שאדם לובש ציצית מקיים חמש מצוות עשה מהתורה. חמש מצוות עשה, אתה יודע מה זה חמש מצוות עשה מהתורה? כל שנייה, אדם יש לו ציצית צמר, לא בד, צמר, שקיים איזה מצוות דאורייתא. כל רגע מקיים חמש מצוות מהתורה. אז תעשו חשבון בדקה, כמה זה? חמש כפול שישים, 300 מצוות, דקה. 300 מצוות עשה אדם מקיים בדקה אחת. ותכפיל בשעה, 300 כפול 60 דקות, כמה זה? 18,000. 18,000 מצוות אדם זוכר רבותיי לקיים בשעה אחת. ותכפיל את זה ביממה, כפול 24 שעות, 432,000 מצוות אדם מקיים ביום אחד. תכפיל את זה בשבוע, עברת 3,000,000. אז תראו מה זה רבותיי, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אדם אפילו כלום לא עושה, רק יושן, אוכל, מטייל, אבל הציצית עליו, הוא מקיים רק בשבוע אחד 3,000,000 פלוס מצוות עשה מהתורה. לכן חס ושלום, שאדם לא מקיים את זה, בעידן רתחה כועסים עליו, מה זה כל כך טרחה בשבילך ללבוש ציצית? אתה עד כדי כך לא יכול? 3,000,000 מצוות זה קל בעיניך? אם היו נותנים לאדם $100, כל יום תלבש ציצית, כל יום תקבל $100. מי שהיה מפספס, מי היה מפספס דבר כזה? איך נפספס? מה זה, כל יום $100? למה נפספס? בחודש כמה אני אלו? חודש כמה? $3,000. $10,000. מי לא מוכן? תהיה לו איזה ציצית אחת אחת לבגדים, ויקבל הרבה כסף. בטח שמוכן, כולם רוצים. והנה רבותיי היקרים, יש לך מצוות ציצית, שהקדוש ברוך הוא מלך, וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. זה גורם לאדם לזכור את מצוות השם, שומר על האדם בכל מיני עבירות, שומר על האדם בכל מיני פגעים, בכל מיני מפרעים. אז כמה זה חשוב.